בשטח בנוי אבל הרוס. מכת פציעות והרכב חסר בביתר מול תנופת הישגים מרשימה בהפועל מחריפות עוד יותר את תוצאת המשחק, ומי שתסתגל טוב יותר לארגז החול הירושלמי וללחץ הידוע של הצופים הירושלמים ייהנה מנקודות הניצחון. סלמי שנעל את הנעל וחזר לשחק, מכניס כדור טוב להוד, בעמדה טובה, נכנס פנימה בשמאל, הייתה נגיעת יד של משה מוסטרל, אבל השופט ליפקוביץ' החליט להמשיך. בואו ונראה, מנקודת השידור שלנו נדמה היה כאילו משה מוסטרל נגע בכדור. הנה הכנסת הכדור להוד, מטעה, נכנס פנימה מוסטרל כעת, והכדור פוגע במרפקו וממשיך. איתן מזרחי קצת איטי, אבל הצליח להדביק את הכדור. הוא מנסה לשלוח את הוד. עוד חלוץ בעל פוטנציאל, שוחק חוץ מהגנת הפועל תל אביב, אקויז שלח רגל וכדור החוצה. סמי מלכה יחזיר כדור לתחומי המגרש, חפש שחקן. שוורץ נמצא שם, נשמר באישי, לוחצת, ויש לנו עבירה. אבוקסיס עוד מתווכח עם ליפקוביץ'. כשהרע של הפועל תל אביב נמצא גילארדי, הוא מכוון את החומה, ליפקוביץ' עומד שם כדי להרחיק את החומה לאחור. סמי מלכה יהיה זה שיקח את הבעיטה על קו 16 המטרים, על סף רחבת ה-16 של הפועל תל אביב. סמי מלכה אל הכדור, קשת יפה, שטוח, גילארדי יוצא טוב, הנה הזדמנות של ביתר והכדור בפנים. הוד היה זה ששלח רגל 1-0 לביתר ירושלים בדקה ה-25. הכל החל מן הבעיטה הזו של סמי מלכה בדקה ה-25 לעבר הכדור, סיבוב שטוח יפה, גילארדי שומט כדור, הוד שולח רגל, הכדור נושק לרשת, 1-0 לביתר. מעניין מה פרץ האלימות הזו ליד ספסלה של הפועל תל אביב. צלמי עיתונות נמצאים שם, המשטרה נמצאת. הפועל תל אביב כעת נמצא מזרחי באגף הימני, מוריד בחזה, מתבונן, ממתין. סמי מלכה מכשיל את מזרחי במצב מאוד מאוד לא נוח מבחינתה של ביתר ירושלים. ליפקוביץ' ליד אזור ההכשלה, מספר 13. אלון מזרחי סובל מכאבים, אבל כבר על הרגליים. סינה בשמאל לעבר השער, בקורה, יופי של בעיטה, אבל הפעם עמדה לקורה לביתר ירושלים. הכדור פוגע בה, נוחת מטה, מטעה את כולם, אבל לא חודר פנימה. הנה סינה אל הכדור, בשמאל, בסיבוב, מעבר לחומה, יופי של בעיטה, בקורה העליונה, פוגע. אני לא יודע אם זה לא עבר את הקו, אבל השופט היה קרוב והוא הוראה להמשיך לשחק. אולי כדאי שנראה את הבעיטה הזו פעם נוספת וננסה לעצור את הכדור בדיוק כשהוא נוחת על הקו, או מעברו, או לידו, או בחוץ בכלל. עוד משאיר מאחור ליחזקאלי. במרכז נמצא סמי מלכה, אבל מעדיף לחזור לאחור, להסתובב סביב עצמו. יחזקאלי בין שניים, ויש כאן שריקה על העברה. אלכסונית, אולי 25 מטרים משערה של הפועל תל אביב. הטבעה של שוורץ, נגיעת יד נוספת. אנחנו אחר כך נראה זאת בהילוך חוזר כאשר הפועל תל אביב תצליח להשתחרר מן האירוע הזה. הנה ההגבהה של שוורץ, וכאן הכדור פוגע בידו של אקויז. יותר ברור מזה לא יכול להיות. עלו לעברו של סמי מלכה שלוקח את הכדור הזה. הנה הזדמנות לביתר ירושלים, הוד נמצא באגף הימני, זה מתחיל להיות מסוכן, אין כאן הכשלה. אקויז חילץ יפה את הכדור הזה כאשר הוד נתקל בו ונפל. הפועל תל אביב כעת, אבוקסיס, כאשר חלפון מנסה לשוחח על עיניו מפני השמש, לקבל את הכדור, לראות אותו יחד עם לינהארט. עדיין חלפון, סמי מלכה מאפשר לו להתקדם.
חלפון, מגביע, הנה הזדמנות של הפועל תל אביב, כעת עומד מזרחי טוב פעם אחת, פעם שנייה מזרחי, אבל קדוש הוא זה שמרחיק, לא מרחיק מספיק, שוב הפועל תל אביב, אבוקסיס, בימין, לעבר השער, פוגע בקורה. הזדמנות נוספת למזרחי, וליד הקורה. דקה מסוכנת עברה על בית"ר ירושלים. אבוקסיס בועט פעם אחת, הכדור הזה היה כל כך מהיר וחזק, אבל הספקנו לקלוט אותו, פוגע בקורה ונעדף. מזרחי משתלט עליו, שולח אותו לרוחב השער, אין רגל מסיימת, והכדור הזה יוצא החוצה. במרכז, אבוקסיס. מוסטרל בעמדה טובה, אף אחד לא מפריע לו, סיני פותח שמאלה, מוסטרל מתקדם. סיני מכניס כדור פנימה לעברו של מזרחי, מוסטרל שולח רגל, הכדור בפנים, שוויון אחת בדקה ה-74. התקפה מאורגנת, מסותרת של הפועל תל אביב, כאשר הגנת בית"ר ירושלים אינה מצליחה להרחיק את הכדור. הנה הוא מוסטרל, חופשי לגמרי, מתקדם, נותן לסיני שמכניס כדור פנימה, מצוין. מזרחי נוגע בכדור, איתן מזרחי לא מצליח להרחיק, ובסופו של דבר מוסטרל הוא זה ששולח את הכדור פנימה. שוויון אחת. שוב תל אביב, לינהארד. אבוקסיס. חלפון מימין. סיני עוזר לו. חלפון מקבל כדור יפה. התקפה יפה של הפועל תל אביב מימין. הטיה יפה של חלפון. יכול להגביע, וזה מסוכן. אבל קדוש מרחיק פעם אחת. לא מספיק. והכדור בפנים. ומי עושה זאת? שמואל. אנחנו בדקה ה-87, 2-1 להפועל תל אביב. הכל החל כאן מפליקס חלפון שמטעה את איתן מזרחי, לוקח את הכדור ימינה, כעת יש לו זמן להתבונן. איפה הגנת בית"ר ירושלים? קדוש נוגח פעם אחת, אבל לא מספיק טוב. הכדור ישירות אל שמואל, שבועט בקשת יפה, מטעה את מלול, 2-1 להפועל תל אביב. כן, תמיד אהבו את אימקה אנשי הפועל תל אביב. שוער חדש באימוני הפועל תל אביב. רפעת טורק, ג'ימי בפי ידידיו הרבים, חזר לפני כחודשיים למועדון בו עשה קריירה מפוארת בשנות ה-70 וה-80, והפעם מאחורי הקווים כמנהל הקבוצה. לאחר שנת ברוגז קשה עם משה סיני שהלך לבני יהודה במקביל לירידת הפועל לליגה הארצית, הבינו השניים שצו השעה מחייב סולחה ושיתוף פעולה, במיוחד לאחר התפוסה 6-2 מול הפועל פתח תקווה. בפועל תל אביב משחק מאז 1974 יעקב אקהויז כבלם וקשר, וכך הוא רואה את השילוב המחודש בין השניים. אפשר להגיד שעם בואו של ג'ימי חל שינוי במועדון, אפשר להתעלם מזה לאור התוצאות. משה יותר פנוי לכדורגל, וזה מורגש ביכולת שלו הטובה. זה סוחב את השחקנים, ומנצחים. כמובן שאני נהנה לחזור לפעילות בליגה הלאומית, במיוחד בהפועל תל אביב, ובמיוחד בקבוצה שאני גדלתי. ואני שמח שאנחנו משתפרים ממשחק למשחק. אני מקווה שנמשיך להשתפר הלאה. מה כל כך השתפר בחודש וחצי האחרון? מה כל כך השתפר? הייתי מדגיש שהנקודה הכי רצינית בכל העסק הזה שקוראים להפועל תל אביב, השיפור של הפועל תל אביב זה השחקנים. הבינו שהמצב הולך ומחמיר, הבינו את המשמעות של הירידה עוד פעם לליגה הארצית, והם לקחו את עצמם בידיים והתחילו להשקיע יותר ולהתאמץ קצת יותר. אני חושב שאנחנו עובדים יותר קשה מכל הקבוצות. אנשים עובדים טוב באימונים, וזו הסיבה שאנחנו על הגל הטוב. הקבוצה משחקת טוב, יש כושר גופני מצוין לקבוצה. יש מאמן כושר מעולה לקבוצה. אימונים מצוינים, הכל הולך כמו שעון בקבוצה ובאגודה בכלל, ואין שום סיבה שלא יבואו הצלחות. בתקופה האחרונה חוסר מזל עזב אותנו, והמזל בא לקראתנו, והכושר הגופני השתפר אצל השחקנים, ומחצית שנייה, כמעט כל מחצית שנייה ב5-6 המשחקים האחרונים שלנו, השחקנים נותנים את מה שהם יכולים לתת, ולראיה אפשר לראות שכל הגולים מגיעים למחצית השנייה. בהנחה שאתה עובד לפי תוכנית שנתית מסודרת, אתה מרוצה מהמצב העכשווי של השחקנים בנושא הכושר הגופני? מרוצה מאוד. באופן אישי עברת תקופה קשה מאוד בהפועל תל אביב העונה. איך יצאת מהימים הקשים האלה? תראה, קודם כל, כדורגל זה דבר אכזרי מאוד.
ובתור ספורטאי, אם אתה לא מאמין בעצמך שאתה יכול להגיע להישגים, אז חבל באמת על הזמן שלך. תראה, אתה צריך להמשיך לעבוד ולעבוד קשה באימונים ולחפש את ההצלחות שיגיעו. צריך להאמין בעצמך. אם אתה מאמין בעצמך, הכל מסתדר. לאחר 5 משחקים רצופים ללא הפסד, מגישים לנו שחקני הפועל תל אביב את טור הטוטו השבועי. משחק מספר 1, הפועל פתח תקווה